בדיקת CT היא הדמיה תלת-ממדית של רקמות ואיברים באמצעות סורק ממוחשב, שמאפשר לנו להביט אל הגוף מבפנים ולבדוק האם יש בעיה באזור הנבדק. כמו כל בדיקות הדימות, הבדיקה הנבחרת צריכה להיות המשך ישיר למצב המטופל, כאשר הבדיקה שתבוצע צריכה להיות בהתאם למצבו הרפואי של הנבדק. בדיקת ה-CT היא בדיקה מהירה מאוד, אורכת מספר דקות ואינה מכאיבה. לבדיקה רצוי להגיע בבגדים נוחים וחופשיים, ויש להסיר חפצים התחתיים ותכשיטים לפני הבדיקה. לקראת בדיקת ה-CT יש להצטייד במכתב הפניה מרופא מטפל, טופס התחייבות או טופס 17, בדיקות קודמות במידה ויש של CT ו-MRI, ותפקודי כליה משלושה חודשים האחרונים. בחלק מהבדיקות יש צורך בהזרקת חומר ניגודי אל הוריד שצובע את כלי הדם. לאחר ההזרקה יש להמתין 20 דקות באזור ההמתנה על מנת לוודא שהמטופל לא פיתח אלרגיה לחומר. כדי שהזרקת החומר הניגודי תהיה פתוחה, חשוב לספר על הדברים הבאים: רגישות לתרופות, רגישות ליוד, בעיות לב, סוכרת, אי ספיקת כליות, מחלות כרוניות, אסתמה, קוצר נשימה או ברונכיטיס ואי סדירות בפעילות בלוטת המגן. בבדיקות CT הכרוכות בהזרקת חומרי ניגוד יש צורך בצום של שעתיים. בדיקת CT בטן מחייבת צום של 4 שעות לפני ביצועה. מותר לשתות מעט מים. מידע על כך יינתן בעת קביעת התור. בדיקת ה-CT מבוצעת בשכיבה. הטכנאי ישכיב וימקם את הנבדק בנוחות המקסימלית על מיטת הבדיקה, בהתאם לאזור שאותו אנחנו צריכים לסרוק או לצלם. לאחר מכן הטכנאי יצא ויעבור מחדר הבדיקה לחדר הבקרה. למרות שהנבדק נשאר לבד בחדר הבדיקה, הוא נמצא כל הזמן תחת תצפית ובקרה של אנשי המכון, וניתן בכל עת לשוחח עם הטכנאי ועם יתר הצוות הרפואי הנמצא בחדר הבקרה דרך האינטרקום. המיטה של ה-CT היא מיטה ממונעת, והיא תנוע בזמן הבדיקה לתוך מכשיר ה-CT. במהלך הבדיקה ייתן הטכנאי לנבדק הוראות כמו לעצור את הנשימה ולא לזוז. בין צילום לצילום ניתן לשמוע את רעש המצלמה שהיא זזה סביב הגוף. לאחר סיום ההליך, יש להמתין לטכנאי שיעזור לנבדק לרדת מהמיטה באופן בטוח. כל בדיקות הדימות עוברות פענוח על ידי רופא מומחה ברדיולוגיה, אשר מסתכל על הבדיקה, משווה לבדיקות קודמות במידה ויש, וקובע את ההבחנה. הבדיקה מוקלטת, מוקלדת, נחתמת על ידי הרדיולוג, ומועברת לרופא המפנה ולנבדק במחשב, או בכל דרך אחרת בה ביקש הנבדק. על ידי כך נחסך זמן יקר לנבדק, שהוא לא צריך לחזור למכון המבצע. סרט זה מוגש באדיבות בית חולים אסותא.